כפר ורדים, שערה גדולה שם, מאיר גרינפלד, חבר מועצת העיר, שלום, בוקר טוב. בוקר אור. איפה זה עומד, תגיד? כרגע לא ברור לי, אני ניזון מהעיתונים בדיוק כמוך. אנחנו נמצאים במצב לא פשוט. בואו ניתן את הרקע למי שלא עוקב, פרסום. כפר ורדים תוכנן לפני כ-40 שנה על ידי ממשלת ישראל, אושר, התוכניות אושרו, כולל שלב ג' והמטרה הייתה להקים יישוב ציוני חילוני בגליל, ולא על חשבון אף אחד, כפי שמנסים לתאר את זה. בוא ניתן את הרקע, היה מכרז לקרקעות, 120 קרקעות שווקו, מתוכם... היה מכרז לקרקעות ו3-4 חמולות מתרשיחה, רכשו שם קרוב ל-50% מהשטחים ששווקו. ואז ראש המועצה מחליט לעצור את השיווק. אמת, אמת. אני תומך בחשיבה מחדש על כל הנושא, אני אסביר לך גם למה, אנחנו חיים פה בידידות ובאחווה, יישובים ערביים, דרוזים, יהודים, וכל אחד מנסה, כל אחד מהיישובים פה, כולל היישובים הדרוזים והערבים, שומרים על צביון היישוב שלהם. הבנתי, עכשיו, תגיד... זה בא לידי ביטוי גם במגבלות חברתיות על מכירת אדמות לאנשים שאינם תושבי הכפר. בקיצור, לא מוכרים ליהודים, זה מה שאתה בעצם אומר במילים מכובסות. אגב, איזה מפלגה... לא מוכרים, דרוזים גם לא מוכרים למוסלמים ולנוצרים ולהפך. ככה זה בגליל, אתה אומר. זה לא בגלל שיש איזה... זה עניין, כל אחד רוצה לשמור על התרבות שלו ועל האופי שלו, ואין לו בעיה עם לחיות עם אחרים, אבל... בתור שכנים, לא שחיים לו בתוך הבית. עכשיו תגיד, אתה מייצג מפלגה מסוימת במועצה? אני יושב ראש סיעת אופק במועצה. סיעת אופק כבר רץ הפעם, תרוץ עכשיו פעם שלישית. בסדר, אבל זו לא רשימה ארצית שאנחנו מכירים, לא מפלגה מוכרת. לא, זו לא רשימה ארצית, זאת רשימה מקומית. וראש המועצה? ראש המועצה, יש לו סיעה משלו. גם סיעה פרטית. אגב, אני חייב, אתה יודע, הסתכלתי ככן בדרך לרדיו, נורא סקרן אותי לראות את התפלגות ההצבעה בבחירות ב-2015 לכנסת. אז 48% הצביעו למפלגת העבודה, 13% הצביעו לפיד, 13% הצביעו מרץ, ועוד אחוז לעלי ירוק, וכולנו 6%, ככה בוא נגיד שכולנו במרכז, אז לצורך העניין בערך 73% הצביעו לשמאל בכפר כן. ורדים, מה שתואם את התזה שאני משמיע כבר שנים ארוכות וסופק ביקורת, שבשמאל נורא אוהבים את הערבים, אבל מרחוק. לא, אני לא מקבל את זה. תתווכח לא עם זה, זאת עובדה. אני לא מקבל את זה. אתם אוהבים את הזרים מרחוק, את המסתננים מרחוק, לא אבל שמביאים לא לכם אותם ליד הבית, אתם צועקים גוואלד, אז אולי תסירו את מסכות הצביעות כבר פעם אחת ולתמיד. לא נכון. אנחנו עובדים ביחד. עובדים ביחד, מבלים ביחד, אבל לא רוצים לגור ביחד. אגב, אני מבין את הצורך שלך במגורים בצביון מסוים. אני לא מתווכח איתך על העיקרון, רק על הצביעות הזאת. אני לא מקבל את מה שאתה אומר. מעלות תרשיחה, ותרשיחה היא חלק מהעיר מעלות תרשיחה. יש להם רזרבות אדמה הרבה יותר גדולות מאשר יש לכפר ורדים. ומעלות תרשיחה צריכה לדאוג לגידול האוכלוסייה של תושביה. טוב, אין לנו עוד הרבה זמן, אני רוצה תובנה אחת של הפרשנים שלנו, רק רגע, מיכאל בן ארי. היא מוקפת באדמות של מעלות תרשיחה שאפשר להכשיר אותם למגורים. טוב, מיכאל בן ארי, אתה מתחבר למה שאמרתי לו? אני שומע, האם הוא מסכים שדין אחד לכפר ורדים ולאפולה ולכרמיאל, ולירושלים, האם הוא מסכים שכל אחד שומר, כל אחד שומר, שכל אחד, סליחה, שמענו אותך, רק רגע מאיר, שנייה, אתם גזענים, אתם גזענים, מה אתה אומר לי, אין, ואנחנו, אין, ואנחנו, רגע מאיר, עכשיו מיכאל מדבר, הוא לא הפריע לך, זה לא יעזור לכם, אתם צריכים לתלות שלט ענק על הכניסה לכפר ורדים, הרב כהנה צדק,
הרב כהנא צדק, ומי שמוכיח את זה זה תושבי כפר ורדים. למה לשיטתך זה מה שהם צריכים לעשות? למה לשיטתי? כי פתאום שזה מגיע לפתחם, שמבינים שכפר ורדים הולך להיכבש כמו שכל הגליל נכבש, כמו שכרמיאל נכבשת, כמו שאפולה נכבשת, כמו שנצרת עילית כבר נכבשה, אף אחד לא קם להגן עליהם. שאנחנו באנו להפגין באפול, אמרו לנו גזענים. לא, אנשי כפר ורדים הם לא גזענים, כמו שאנחנו לא גזענים. אנחנו רוצים, כמו שהוא אמר, אנחנו רוצים פה מדינה יהודית, והאלה ממעלות תרשיחה, באים ואומרים, אנחנו נכבוש את הארץ, נכבוש אותה בכסף. הוא מספר לי על דו-קיום, אני הייתי שם ושמעתי את סיפורי הדו-קיום, את סיפורי האימה, את סיפורי הגנבות, שלא יספר לנו סיפורים על דו-קיום ועל חיים ביחד, בלוף שמזמן מזמן התנפץ, שאף אחד לא מאמין בו, אף אחד לא מאמין בו בגליל, אף אחד אוקיי, לא מאמין בסיפורים. שים רגע נקודה, הנושא מרתק, ונדמה לי שבפעם הראשונה אנחנו מוצאים סיפור כזה בתוך מעוז של השמאל, ולכן זה סופר מרתק. מאיר, יש לך 15 שניות להגיב על מה שאמר עכשיו מיכאל בן ארי, ותכף דוב אלברטל. לא, תשמע, מה ששמעתי ממנו זה דיבורים חסרי, פשוט גזענות לשמה. הוא גזען. נהדר, נהדר. טוב, דוב אלברטל, מה אתה אומר על מפגן הצביעות הזה, דוב? תראה, אני מסכים שיש צביעות מסוימת. אני כן מסכים שיש צביעות מסוימת, ולפעמים השמאל מדבר באמת גבוהה. זה ישוב של 80% שמאל, אלברטל. זה המעוז של המעוז שלכם. המעוז של המעוז שלכם. לא המעוז המעוז שלכם. אני מסכים עם שניכם. אני מסכים מצד אחד שיש צביעות בשמאל. אני גם מסכים עם מאיר, שבן ארי הוא גזען. זאת אומרת, שני הדברים נכונים. בן ארי הוא גזען ומאיר לא. שני הדברים נכונים. עכשיו, אני אסביר את הדברים. אם זה היה תלוי, הרי אם זה, בוא נהיה כנים. אם זה היה תלוי בבן ארי, הוא היה עושה טרנספר לכל הערבים פה במדינת ישראל. עזוב את בן ארי עכשיו, תתמודד עם כפר ורדים, זה המחנה שלך, זה הבייס שלך. אני אתמודד עם כפר ורדים, אני אשאל את השאלה. שנייה, מיכאל, שנייה, לא, לא כולם. אני אשאל את השאלה הבאה. מה הייתם אומרים? מה הייתם אומרים אם נגיד בבלגיה היו אומרים בבריסל שאנחנו מוכרים קרקעות עכשיו, אבל לא ליהודים? מה הייתם אומרים? אני שואל אותך בן ארי, מה היית אומר? היו אומרים, אנחנו לא אומרים יהודים. מה אתה אומר? תגיד לי מה, איזו הצדקה מוסרית יש לך. תשאל את מאיר, אבל דוב. אבל תשאל את מאיר, דוב. צריך לשאול את החברים שלך בכפר ורדים. תשאל את מאיר, מה אתה רוצה ממיכאל עכשיו? מוכרים לערבים, ולאף אחד אין בעיה עם זה. אבל לא במסות כאלה גדולות. לא במסות גדולות. לא במסות גדולות. מה זה הגזענות הזאת? אתם יודעים שאם ליכודניק ברמלה, ברמלה, היה אומר בזמן של שיווק, של שטח, שאנחנו רוצים פה תושבים, אבל לא רוצים עוד ערבים, כדי לשמור על צביון הרחוב, כל השמאל הצבוע, כל המרץ, לא רוצה להגיד מה, היו זועקים וקופצים. אגב, אני מחפש בעיתונים, אפילו בעיתון הבית שלהם, הארץ. אף מילה, תמי זנדברג מתכוננת לבחירות הפנימיות, היא לא מצייצת על הדבר הזה. אף שום דבר. אז או שתקבלו את המציאות הזאת, שצריך כאן, אין מה לעשות, אם רוצים לשמור על צביון יהודי של המדינה, אז במקומות מסוימים צריך להגיד את האמת, ולשים אותה על השולחן, כמו שאני לא יכול לגור בכפר מנדה, ולא יכול לקנות קרקע באום אל פחם, אז גם בצד השני לא יכולים. תחליטו, או שתפתחו את הבית שלכם לכולם, חבורת צבועים. מה תגיד על כל ארץ ישראל? מה תגיד על יפו ותל אביב וירושלים, אתה תגיד שאתה לא תיתן לערבים לגור פה? אני שואל אותך, תגיד. זה לא אני, זה החברים שלך. זה החברים שלך. תגיד לגופו של עניין, אתה יכול להגיד פה בירושלים, אני רוצה אותה נקייה מערבים כעיר הקודש. זה החברים שלך שהצביעו 80% למרץ, לפיד ומפלגת העבודה, הם עכשיו עושים את הדבר הזה. אל תבוא אלינו בטענות, אלברטל, חיים קלים אתה עושה לעצמך. אני לא עושה חיים קלים, אני בא אליהם בטענות. אני לא עושה חיים קלים, אני בהחלט בא עליהם בטענות, אני אומר שהם צבועים, אני מסכים, אתם צבועים, אומרים לכם את זה שנים, ובן ארי גזען, שני הדברים נכונים, לא, אתם גזענים וצבועים, אנחנו הכי מכילים בימין, אין לנו צביעות, אנחנו אומרים את האמת, אני רוצה להגיד משהו, אין לנו זמן, לא לכפר ורדים, לא רציתם בית כנסת, יבנו לכם מסגד, תודה רבה, דוב אלברטל, מיכאל בן ארי, מאיר גרינפלד, חבר מועצת כפר ורדים.